चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके दिल की बातें यार करेंगे। और चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके दिल की बातें यार करेंगे। आने वाली कब आएगी कोई ते पता, ढूंढ रहे हैं जाने कब से हम उसका पता। आजा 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 आजा। טוב מהיום הראשון בכיתה עד היום האחרון, אותו פריסה של שושנה. אז שיהיה לך הרבה בהצלחה באזרחות, אולי יום אחד גם תצליחי לצאת משגעת. עדן היקרה, רוצה להגיד לך תודה רבה על כל מה שעשית למען הפלוגה והגדוד, יישר כוח. חבל לנו שאת לא נשארת בקבע, אולי עד שהסרטון יצא נסגור אותך לאיזשהו מקום. אם לא יישאר הרבה בהצלחה באזרחות, אולי ניפגש במילואים, אוהבים אותך. מקוות שנהנית בחפשת, שיהיה המון בהצלחה באזרחות, תעשי חיי, געגע עלייך המון, מתוק עלייך, היה כיף איתך, תתחילי לחיות את החיים, לא להתגעגע אלינו יותר מדי. קרה, שיהיה לך הרבה בהצלחה באזרחות, היית לך חיילת, היה לי כיף להכיר אותך, נראה שזה יתרגיש לך במצב הטוב ביותר. שיהיה לך המון בהצלחה באזרחות, כיף להכיר אותך, וזהו. השבוע מתחיל מאוחר כרגיל, אין לי כוח לקום, אין לי חשק לכלום. יום ראשון דיכאון, יום שני עצבני, יום שלישי לא נגמר, רביעי מיותר, וביום חמישי מצב רוח חופשי. זה כבר סוף השבוע ומחר יום שישי. יום שישי את יודעת, יש בעיר מסיבה, תישארי כל הלילה. עדן, נסיכה שלי, המון בהצלחה באזרחות, ושתהני ושיהיה לך כיף. יופי גנון, יופי. שיהיה לך כיף. ושתמצאי לך המון חברים טובים. הכי חשוב, להתפתח קצת. הכי חשוב להתפתח מהייצור. רגע. אז דברי לבד, מה צריכה אותי בתור מה, דובר? קיצור עדן, אני שמחה שהכרתי אותך. טוב, עדן, בואי ככה, מאז שהגעתי לגדוד את קיבלת אותי, ואתה התחייבתי מהרגע הראשון, ואהבתי מאוד לעבוד איתך, להיות איתך כל דבר. אני חושב שתצליחי באזרחות, תמשיכי עם הרצון שלך ועם החיוך, וזהו, היה מאוד כיף לעבוד איתך. עכשיו על שחרורך מצה"ל, לא שאני באמת מאמין שאת משתחררת, את תחתמי קבע בטוח. היה סבבה לעבוד עם החמאסית הכי טובה באוגדה, בצה"ל, לשחק, וזהו, בהצלחה. זהו, נגמר את הפסטיבלים, עכשיו את אזרחית משוחררת, אפשר להגיד את זה כבר סופי. אני רוצה להגיד לך תודה רבה על כל מי שהיית בשבילי וכל מה שעשית בשבילי. פשוט זכיתי להכיר מישהי כמוך ולשרת איתך, את מיוחדת במינה. באמת, אני בטוחה שתצליחי בכל הלב שלי. ועכשיו זהו, את אזרחית לתפארת מדינת ישראל. היי עדן, מה שלומך? מה העניינים? בהצלחה באזרחות, ומקווה שתקבלי את העבודה במשטרה, ושנהיה בקשר, בעזרת קורל, ונתראה. והכל שגרתי, שיעמום אמיתי, אז עכשיו אני כאן, מעביר את הזמן, אין לי דרך לברוח, לא יודע לאן.
שלום עדן, מה שלומך? ביקשו ממני לעשות לך איזה סרטון קצר, אז כל מה שיש לי לאחל לך זה הרבה בהצלחה. אני חושב שאת חיילת מדהימה. זוכר את היום הזה לפני שנתיים שהגעת אליי למחנה ישי. אני קשרג צעיר שקורס שם בין הטנקים, יורדת למטה רגע להגיד לי שלום ויוצאת הביתה. לא תשכחי לי את זה בחיים. זהו, היית חיילת מדהימה. שמחתי מאוד להיות מפקד שלך, הייתה לי זכות להיות מפקד שלך. שמעתי, אני עד היום שומע דברים מאוד טובים על המחלקה ועלייך ועל ההצטיינות שקיבלת, ובכלל תמשיכו להביא את הגדוד להישגים, כל מחלקת הקשר. אני שמעתי שאתם עשיתם עבודה מצוינת, וזהו, גאה בכם, מתגעגע אליכם. אני תמיד פה לכל טלפון ולכל דבר שתרצו. עדן, הרבה בהצלחה ושמרו על קשר. תצטרכי להיעלם, למרות שאת הודי. אני עדיין אוהב אותי. קטן ניבוסי, אבל לא משנה. ברוך השם התפתח מתעל הקוקסינר ששרמוטה הזה, ומפה אשתי תמשיך. יאללה, בוא. בהצלחה מאוד בושה. ואני לא רוצה לאבד אותך. אוהבים אותך. טוב, עדן, אני אוהב מתים עלייך. נסחה עליו.